אז שלום בנות, היום אני אעשה לכם סרטון על ספיישל כזה, על הדברים לשיער שלי וכל מיני דברים כאלה. רגע, עשיתי לשיער שלי קצת נפח, ולדעתי זה לא כזה יפה. טוב, אז כן, אז זה אלה כל הדברים שמשתמשת לשיער שלי. ואני גם רוצה לראות לכם איך אני אעשה קודם כל, ואני ממש גרועה בזה. שימו לב, ויש כאלה שאומרות שזה ממש יפה לי, אבל לדעתי זה כיעור, תגידו לי למטה אם זה יפה, כי אני ממש גרועה בזה, ואני ממש אוהבת לעשות. אני אוהבת רק לעשות קוקו על הצד. אז ככה אני אעשה קוקו. ואני אף פעם לא יודעת איך זה יצא לי בסוף, כי הוא לא כזה דוק בטח. אני מנסה לעשות כמה שיותר סיבובים, אבל לא מצליח לי, כי בוא נגיד שיש לי די הרבה שיער. אז ככה נראה קוקו, אני לא עושה כזה גבוה, זה לא כזה נוח לי, ואני גם לא יודעת לעשות. כן, אם יש איזה יוטיוברית שמלמדת איך עושים קוקו גבוה כזה, זה נשמע קצת מפגרת, אבל כן, תעשו לי קישור למטה, אם אתם רוצות, אני אעשה סרטון שאלות ותשובות לגבי השיער, ואם אתם רוצות לדעת ככה נראה השיער שלי שאני עושה קוקו לצד. וכן, אני קצת מבזבזת על זה זמן, אבל זה שווה את זה, כי זה בכל זאת ספיישל שיער. יתאים איזה משהו כזה לגבי השיער שלי. פה זה דווקא, אני לא יודעת למה, פשוט זה עושה לי, אני מצליחה לעשות 3 סיבובים, כך זה נראה. ולדעתי זה דבר שהוא הרבה יותר יפה, למרות שיש לי פה טלטל איזה גם די חמוד כזה, אבל לא יודעת. רק לשיעור הספורט בדרך כלל אני עושה קוקו, ואם אני סתם עושה קוקו כי חם לי על הצד, זה לא הכי נוח, נגיד אני שמה אוזניות מתחת ככה, וזה נראה קצת מטומטם. וכן, אז תעשו לי קישורים למטה, ותגידו אם אתם רוצות לעשות איתי איזה טאג או משהו כזה, ונפנה לי גומיה. אז כן, כי אני יוטיובר כזאת מתחילה נפח, תראו מה קורה לו. ואני יוטיוברית כזאת מתחילה, ואני אשמח לעשות עם יוטיובריות אחרות טאגס. זה טאג ברבים באנגלית, טאגס. כן, אז בואו נתחיל, כי זה הולך להיות סרטון שבערך איזה 10 דקות, 30 כזה. אז נתחיל עם המברשות שלי. יש לי מברשת לשיער רטוב ומברשת לשיער יבש. זה קצת קשה להסביר, פשוט היא יותר טובה לי על יבש והיא פחות טובה לי על יבש, אז אני עושה את השיער רטוב כאן. השיער שלי לא כזה יבש, רק הוא נראה ככה, פשוט חפפתי. מתייבש קצת בזמן הזה. כן, אז אני ממש אוהבת אותם וממש טובות, ואם אתם שואלות, זה של חברת טלטל, רואים את זה, זה כזה ממש בלבן כזה. זה אפילו לא צבע. ויש לי אותו של פלונטר שכתוב פה מילה שאני לא יכולה לבטא, אני פשוט אגיד את האותיות שלה. U-N-T-A-N-G-L-E מג'יק בראש. אז כן, זה כמו שאמרתי של חברת פלונטר. יש לי פה סלסלה ממש חמודה של עלים שבטח פעם היו בה סבונים וקרמים וכאלה. עכשיו אני שם בה כל מיני סיכות ודברים כאלה וגומיות. ואת רוב הגומיות והסיכות של לייף ושל ביוטיקר, וגם מהקליפסים של לייף ושל ביוטיקר. אז כן, יש לי פה סרקל, כולן מכירות וזה, ואני חייבת להגיד שאני פחות אוהבת אותו על שיער יבש, כי זה עושה ריח לא טוב. אם אתם חושבות כמוני, תגיבו למטה. יש לי פה הר קרים, הוא של לייף. כן, לשיער מטולטל, אני לא יודעת למה אמא שלי פשוט קנתה שיער מטולטל, וכזה שמה לב לדברים האלה.
והוא ממש טוב ויש אורח קצת חורפי, אבל הוא ממש מעולה, בסדר, הוא אחלה. יש לי פה את המרכך של הוואי לשיער יבש בקצוות מפוצלים, ואני בסוף הסרטון אסביר לכם למה אני מעדיפה כאלה. אני רק עכשיו מראה לכם את המוצרים ואחר כך אני אדבר עליהם. אז כן, ויש אורח טרופי ממש טוב לקיץ, עם שמני מקדמיה וחמניות, לשיער יבש בקצוות מפוצלים, טיפוח אינטנסיבי למניעת שבירת שיער, לשיער החום מבריק יותר, עם שמני הזנה. וואו, הרבה דברים רק בקדימה. כן, ואם כבר מדברים על מרככי שיער, אז יש לי פה את המסכה שהיא מאוד חזקה מבחינת החומרים הפעילים שיש בה. שחומרים פעילים זה ההפך נגיד מחומרים טבעיים. שחומרים טבעיים זה נגיד, לא יודעת, קקאו, שמני מקדמיה, חמניות, מינרלים ודברים כאלה. זה ההפך פשוט. אז כן, והיא יותר חזקה, אז אני משתמשת רק אם באמת אני צריכה איזה טיפול ל10,000 לשיער שיש לי קשרים נוראים, דברים כאלה. שהמרכך של הוואי לא יכול לפתור. יש לי פה את השמפו המעולה של דארקוס לכל סוגי השיער, פשוט מושלם, והוא של וישי, וגם זה של וישי, אם לא אמרתי, ומושלמים. כן, אז זה כל מוצרים. עכשיו אני אתחיל לחפור עליהם. לגבי לשיער יבש ופגום וזה שזה המרכך שלי, דבר ראשון, אני פשוט, אמא שלי קונה את אלה, כי השיער שלו הוא באמת קצת יבש, קצת פגום. אני לא רוצה לפגוע בה, אבל that's the truth, זאת האמת. כן, אז היא קונה כאלה, ולדעתי הם הרבה יותר טובים מאלה לשיער רגיל, כי יש בהם הרבה יותר שמני הזנה, הרבה יותר מינרלים, וזה באמת משפר הרבה יותר את האיכות של השיער מאשר שמפו מרכך לשיער רגיל. אז כן, ויש לי שאלה הכי נשאלת לגבי השיער, שכל כמה זמן צריך לחפוף. אז מבחינתי אני חופפת כל יום, ומתקלחת כמובן כל יום, כי מצד אחד יש כאלה שחופפות כל 4 ימים, אבל אני לא חופפת כל 4 ימים, כי האמת היא שכל יום מצטבר קצת לכלוך על הקרקע, וככל שמצטבר יותר לכלוך, השיער נהיה קצת יותר יבש, קצת יותר פגום מהרגיל, ולנשים קצת יותר מפוקרות זה אפילו יכול לעשות נשירה. עכשיו, אני לא רוצה שזה יקרה לשיער שלי, בעיקר שאני צעירה והשיער שלי אמור להיות ממש טוב וקורן, וכן, ואם אתם רואות שממש יש עליי כזה אור, זה אני בגמור רק מת עכשיו על הפנים שלי, פשוט אתם תראו את זה גם על איך אני אסביר שזה פשוט יש פה שמש של הפנים שלי. אז כן, ונפל הפקק של הפודר שלי של בורז'ואה, ממש טובה, ויש בה נצנצים כזה. אוקיי, כמו שאמרתי, פשוט יש פה אור, כמובן שהפנים שלי הם בגיבור מת כרגע, מת. ואני לא כזאת בלינג כזאת, תסתכלו אפילו עליה, תראו. אז איפה הייתי? כן. והשיער צובר לשבור בהפלה, והשיער שלי צריך להיות משהו. למה לא להתקלח כל יום? כי הדברים הכימיקליים האלה שיש בתוך המרככים והשמפויים, הם פשוט גורמים קצת לשיער שלי לאבד את השמנים הטבעיים שלו. אז כן. וזו השאלה, ואם יש לכם עוד שאלות, עוד רעיונות וסרטונים, הכל פתוח לתגובות, מקווה שטובות. ואני מקווה שלא רעות. אל תעשו תגובות רעות, זה יעליב אותי. אוקיי, זה באמת יעליב אותי, זה דבר ראשון. אבל דבר שני, אני לא אחראית על מה שתכתבו, אני רק מציעה לכם לא לכתוב תגובות כאלה. כן.
זהו, אני סתם עשיתי ככה, כי באתי להגיד זהו, ופשוט שכחתי את המילה איפשהו. אולי פה? אולי פה? לא, היא פה. זאת אני. אוקיי, צילום קצת מטומטם, אבל ביי.